לדצמבר הייתה הפגנה רגילה יחסית. ההפגנה התחילה מהכיכר המרכזית של הכפר. המפגינים התחילו בתהלוכה התחילו לשיר וירדו בעצם על הציר הראשי, כיוון המחסום או שער שם צהוב שנמצא בכניסה לכפר, כשבדרך חיילים כבר חיכו להם בעיכול, איפה שהבית הראשון נמצא. משהו כמו חצי שעה, 3/4 שעה אחרי שהתחילה ההפגנה, התחילו האבנים, ואז התחיל, לאורך כל הזמן בעצם היה גז מדמיע שירו לעבר המפגינים. ירדתי למטה לוואדי איפה שנמצא השבאב שזרק אבנים, למעלה על כל ההר היו מפגינים. ואז באיזשהו שלב מישהו קרא שהטרקטור עומד להיכנס ליישוב. ואז היה מחשבה, כי הוא הגיע בליווי של 3 ג'יפים, הייתה מחשבה שאולי הוא אפילו רוצה שהג'יפים רוצים להיכנס לכפר. כשהגעתי לכביש, אז היו 2 פלסטינים שהתחילו לידות אבנים על הטרקטור, על הג'יפים האחרונים ועל הטרקטור. ובאיזשהו שלב הטרקטור הסתובב וחזר, נסע לכיוון המחסום, לכיוון היציאה מהכפר, והג'יפים בעקבותיו, והשני בחורים האלה הפסיקו לידות אבנים, והגיעו מוסטפא ובחור נוסף. ואז בעצם הם התחילו לידות אבנים, הג'יפ נסע קדימה ואז חזר אחורה, ואז התקדם קדימה. בעצם הוא עשה איזשהו פרסה לא ברורה, אבל באותו רגע שהוא הסתובב, הדלת האחורית של הג'יפ שלו הייתה עם הפנים למפגינים, נפתחה הדלת בעצם. והקנה שלו יוצא החוצה ומכוון ישירות למוסטפא. רואים את הכינון הישיר באופן ברור. ואז נורה הקניסטר, שבעצם זה פריים שכבר אחרי שזה פגע בו. זו תופעה שכיחה שחיילים בעצם יורים כינון ישיר לכיוון המפגינים. אתה יורה בכינון ישיר, כשאתה לא רואה לאן אתה יורה, אתה יכול לפגוע בכל דבר. בשלב הזה, לפי מה ששמנו לב עוד הפעם, שיש כאן עוד, יכול להגדיל את זה, כן, זה הרובה, שמוכוון ישיר. יש כאן בעצם עוד קניסטר שעף באוויר. זאת אומרת, לא נורתה ירייה אחת, נורו כמה יריות. הצבא טען, לפי מה שאני קראתי, שבעצם החייל לא ראה על מה הוא יורה. מה גם שלא סביר, כי בצד הכיוון שאליו הוא ירה, היה סלע, לא היה שם שום דבר, אז לא היה שום סיבה לראות לשם, אלא אם כן אתה רואה מה אתה יורה. עכשיו, מיד אחרי שמוסטפא נופל, על הארץ נפתחת כאן הדלת, ואז בעצם אפשר לראות שיש חייל שמסתכל בעצם במוסטפא כשהוא נופל. בעצם אנחנו רואים גם כן את החייל שרואה את מוסטפא נופל ובעצם לא עוצר את הג'יפ, הוא לא מנסה להגיש סיוע. כשאני הייתי שם, בתחושה שלי, היה איזה רגע שהוא איבד את ההכרה. זאת אומרת, היה לו איזו נשימה כזאת, ואז איבד את ההכרה. וזו השנייה שאני הרגשתי והבנתי שהוא איבד את החיים שלו. יש בעיה שגוף שמבצע את הפשע, הוא יהיה זה שיחקור את הפשע, והאבסורד ביותר זה גם יחליט בסופו של דבר אם להגיש כתב אישום או לא להגיש כתב אישום על עצמו. נשמע לי הזוי לחלוטין המצב הזה.